לראות אותך מתהפכת, קדימה. בואי, אפס. ראית? מבסוטה? בואי, תתגלגלי, בואי, תראה, אני רחוק. תתגלגלי, בואי אליי. בואי אליי. תביא יד. את זה. בואי, תתגלגלי. לא כפור. עד אשר נמצא מקום לשבת אני מתה על הסלמי שלו מאמא. אני מרים אותך, אני מתה עליי. כפרה חסון טוב. יונתן הקטן רץ בבוקר אל הגן, הוא טיפס על העץ, אפרוחים חיפש. אוי ואבוי לו לשובב, חור גדול במכנסיו, מן העץ התגלגל ועונשו קיבל. הנה בובה, אמא קנתה לך בובה כפרה. היום יום הולדת, היום יום הולדת לאיתמר. בובה, מתנה, יש לך אחות ינקליקיה. בובה. כפרה עלייך יפהפייה שלי, אני מת עלייך. היינו בטיול בחוץ. איזה שעון בן חיל אשר עכשיו אנחנו בלובי. ביום וגם בליל דופק תקתק דופק שעון בן חיל ביום וגם בליל דופק הוקה תקתק מראש מגדל גבוה צופה שעון גדול. תפסת דגים? תפסת דגים? איך הוא דופק בכל תפסת דגים? תגידי שלום לאמא. שלום לאמא. כפרה עליה. אני מצטער, היום היא אכלה בלי סינר. התלכלכה לגמרי. הנה. נתתי לה מרק ירקות שהיא אוהבת. גשם לשדותיי, לשיבולת לאילן ולפרח הקטן. עוד מעט גוברת, יכלה טוב, באמת. יאללה, מספיק עם החלב הזה, צריך להתחיל למסע. עננים, גשם בגנים, טיפותיי. זה לאמא, תגידי לה שלום לאמא. תגידי שלום לאמא. ולפרח הקטן שבגן.